רק לפני שאנחנו מתחילים, בסוף השיעור שמנו כיבוד לברכות. אז יש שם פה מעבר בספרייה, אז בסוף נשמח אם אנשים יוכלו לגשת ולארגן. יש ערבית מיד אחרי השיעור, אז נשמח. אמרת על הברכות של ערבית, איציק? גם. שלום. פשוט משפחת שניר היקרה, קהל קדוש. בירושלמי כתוב, רבן שמעון בן גמליאל אומר, אין עושים נפשות לצדיקים, דבריהם הן זיכרונן. הפשט הוא שלא עושים מצבות לצדיקים עם סיפור חייהם, עם תארים, כן, הרבה פעמים עושים מצבות כאלה ענקיות, מספרים שם, כותבים. מדוע? כי למה עשו את המצבות האלה? כדי שאנשים ידעו, יזכרו מה הם עשו, איפה הם היו. צדיקים לא. צדיקים לא צריכים לכתוב עליהם, על המצבה, שום דבר. זיכרונם חקוק בתוך האומה. ולכן על מצבת קבורת רחל, אומר המלבים, כתוב, ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל. אף אחד לא שמו מצבה על קבורת רחל כדי שיזכרו את רחל ויכתבו עליה דברים, אלא רק להגיד פה היא קבורה, זה הכל, מצבת קבורת רחל. ולכן בהר הרצל, אצל הצדיקים הגדולים, לא כתוב שם תיאורים, פה נפל, כי עניינם חקוק בלב האומה. אני רוצה לדבר היום, כמו אני חושב רבים, קיבלתי שלחו לי את מה שלירון השאיר בטלפון שלו, ואני אומר, כשאדם כותב משהו ברגעים כאלה, זה מאוד מאוד אמיתי. קודם כל הוא כותב את זה לעצמו, הוא לא הולך עכשיו לתת נאום לאומה. ובעצם כשהוא כותב את הדברים האלה, רגעים לפני שנכנסים למלחמה, אז כל חייו עולים מולו, החינוך שלו, הבית שלו, התורה שהוא למד, וכל האישיות שלו משתקפת במילים האלה. וזה רגעים נוראי הוד. חוויתי רגעים כאלה, לפני שהכנסנו גם ללבנון הראשונה, אז אני כתבתי גם לעצמי. אתה מרגיש שאתה לא יכול לשקר שם באותו רגע. זה רגעים לא פשוטים. ואני חשבתי לקחת את הדברים שהוא כתב, אני עיינתי בהם, קראתי אותם כמה וכמה פעמים, וקודם כל אני רוצה להגיד לכם, זה דור ענק. אני בגילו, על אף שלמדתי בישיבה, לא הייתי כותב את הדברים האלה ככה, ברור לי. ניסיתי להוציא דברים שכתבתי בגילו רחוק מאוד מזה. ואני רוצה לגוע בנקודות שנגעו בי במה שהוא כתב. אז הוא מתאר, סוף סוף קורא, התחלתי לאבד תקווה שאני אכנס, ברוך השם יש את הזכות לקחת חלק במלחמה, להיות בתוך עזה, מה שהיה לא יהיה וכו'. אני רוצה לקחת משפט אחד ועליו לדבר, אחר כך נתייחס לשאר. ועכשיו זה תורי, להיות. המושג להיות אצלו מופיע כמה וכמה פעמים, זה מאוד תפס אותי, להיות. ועכשיו זה תורי, להיות, להילחם, להעז ולפקד בעוז ובענווה. ואז הוא כותב, צריך לזכור להיות בגדלות, לאהוב את החיים. בום, תפס אותי המשפט הזה. להיות בגדלות, לאהוב את החיים. מה זה לאהוב את החיים? מה פירוש? אם היה מישהו אומר, בואי נה, צריך לאהוב את החיים, תהנה מהחיים, תספיק כמה שיותר ליהנות, כמה שיותר מסיבות, כמה שיותר דברים, כמה שיותר לקחת. זה אפשרות אחת, ככה אנשים תופסים, לאהוב, ליהנות מהחיים. אבל כיוון שאנחנו הכרנו את לירון, אז אצלו לאהוב את החיים זה לא היה במובן הזה לחלוטין. לחלוטין. מה זה לאהוב את החיים? הרב קוק
בקבצים כותב כך: כדי לאהוב את העולם הזה, את החיים כאן, צריכים להשתקע מאוד באהבת העולם הבא. טוב? ולעשות את כל השכלולים של העולם הזה בתכלית הרחבתם בצורה הכי טובה, גם בפרטים, גם בכללים, לחיי העולם הבא. אני לא יודע מה זה. רק אז תצעד התרבות את דרכה בטח. חוכמה גדולה זו, שאתה בעצם מכוון לעולם הבא, יודעת היא האמונה, ומתוך גודלה של האמונה סופה לכבוש את העולם כולו. ובעת אשר הייאוש ימלא את כל נשמה, וחיי העולם הזה יעשו כל כך מזולזלים, הרבה פעמים אנחנו רואים את זה, תבוא אהבת עולם הבא ותיתן טל של חיים להחיות בו את חיי העולם הזה. וזקנים וצעירים יחדיו יביטו אליו וינהרו, ומלכים ושרים, ועכשיו זה מה שחיבר אותי לכאן, זה היה ולוחמים וגיבורים ימצאו בו מקור לשד טל חייהם. כלומר, כאשר נביט אל העולם הבא, לוחמים וגיבורים ימצאו בו מקור לשד טל חייהם. אז זה נשמע לא כל כך טוב. העולם הבא, איך העולם הבא מרחיב את העשייה שלי כאן בעולם הזה, נותן משמעות לעולם הזה. אז כולם יודעים, מסכת אבות, רבי יעקב אומר, העולם הזה דומה לפרוזדור בפני העולם הבא. עדכן עצמך בפרוזדור כדי שתיכנס לטרקלין. הוא היה אומר, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. ויפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. אנשים תופסים שהיעד הוא העולם הבא. שם הצדיקים יושבים, נהנים מזיו השכינה, וברור שכל הקדושים שם. ואני, השאיפה שלי זה לעבוד בעולם הזה. לצבור, במרכאות, כמה שיותר נקודות, כדי להגיע לשם. היעד הוא שם. ובאמת, אם אני חי ככה, אז אני לא נהנה מהעולם הזה. אני צריך לעבור על העולם הזה עם כמה שפחות חטאים, לדלג עליו ככה, לעבור בזהירות, בלי ליפול, כדי להגיע בסוף ליעד שהוא העולם הבא. ככה הרבה אנשים תופסים, וככה הרבה אנשים חיים, ולכן הם לא מחשיבים את העולם הזה בכלל, ויש אנשים שלוקחים את זה בקיצוניות, כל מיני קבוצות, אצל ברסלב וכל מיני מקומות שפגשתי, ממש תעבור את העולם הזה ככה, העיקר זה העולם הבא. אבל הרב קוק אומר לא, בעולם הזה, כדי להגיע לעולם הבא או כדי לחוות אותו, אתה צריך לפעול בעולם הזה. וכאן אני רוצה להציג לכם הסתכלות קבלית שאנחנו לומדים. יש מקביל, נקרא לזה ככה, לעולם שלנו, מקביל. יש עולם רוחני. קראו לו עולם הבא. והעולם הזה, העולם הרוחני הזה צריך תיקון. צריך בניין. יש שם כל מיני בעיות שצריכים להשלים שם. והוא כל הזמן נוסע מקביל אלינו. אנחנו חיים כאן והוא שם. והמקום שבו אנחנו עובדים כדי לתקן שם זה העולם הזה. כל פעולה שעשיתי, כל שלום שנתתי, כל מצווה שעשיתי, כל חסד שעשיתי, אני בונה שמה מערכת. וזאת מערכת נצחית. אי אפשר לבטל אותה, אי אפשר לעצור אותה, הנה קדימה, אם אני לא אבנה, מישהו אחר יבנה, ואם הוא לא יבנה, האיסורים יבנו, יש לה דדליין. הנה כל הזמן, היא נצחית, אי אפשר לערער אותה. ולכן, כשאני מסתובב בעולם הזה, העולם הזה כל כך יקר לי, כל חלק שבו, כל דבר שנמצא בו,
אני צריך לפעול, אני צריך לבנות, אני צריך לגלות את האור שבו, כי כל פעולה חיובית שאני עושה בעולם הזה, אני בונה בעולם המקביל. איזה מהלך. זה מדהים. אני חייב להחזיק את העולם הזה. זה מתכוון הרב. אם אתה חי ככה, אז כל דבר, כל רגע בעולם הזה אתה נמצא בו. כולם חושבים, אני עכשיו אעבוד את השם, שמעו מצוות, אלמד תורה, אצבור דברים, ובסוף אני אפגש עם הקדוש ברוך הוא. נכון? בעולם הבא. כולי היי ואולי. לא נכון. כל רגע שהייתי כאן, ועשיתי משהו חיובי, אני מחובר לאותו עולם נצחי, אני מחובר לאור אין סוף, אני מחובר לקדוש ברוך הוא. עכשיו, לא אחר כך, גם אחר כך, אבל עכשיו. לכן חכמים, כשהם היו נפרדים, והגמרא בברכות אומרת, רבנן היו נפטרים מביתו של רבי אמי, מהבית מדרש שלו, הם היו אומרים לו כך, היו מברכים אותו כך, עולמך תראה בחייך, את העולם הבא תראה כאן, חיים אותו כאן. זה אומר שכל דבר שאתה עושה, אתה נמצא בו עכשיו. אתה לא עושה את זה, בוא נסיים את זה, כדי להספיק את זה, כדי להגיע לשם, כדי... לא, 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 לא. מה שאתה עושה עכשיו, זה בניין גדול. אתה עכשיו עושה כיבוד אב ואם, תהיה שם. אין שום דבר אחר חוץ מזה, כלום. רק זה, אתה עושה עכשיו דבר ענק. תהיה, תהיה. בכל דבר. שבוע על זה, הרבה פעמים אנחנו, אפילו כאנשים דתיים, בוא נגמור את זה מהר כדי לרוץ לשיעור. מה זה כדי לרוץ לשיעור? כי זה בידו, לא, לא, עכשיו אתה עושה משהו חשוב, תהיה שם. אני חושב שאני הרגשתי של לירון, כשהוא כתב אפשר לקרוא לזה צוואה, אני לא אוהב לקרוא לזה צוואה, כי אני לא, זה דברי אלוהים חיים, זה החיים שלו. הוא כתב, להיות בגדלות ולאהוב את החיים. להיות. מה זה להיות בגדלות? להבין שכל רגע, הוא הבין את זה. הוא הבין את הצד הפנימי. יש כאלה שמבינים כמוני, שהלכו ללמוד את זה, והרשש כותב את זה, המערכו כותב את זה, כותבים את זה בעולם הסוד. יש כאלה כל כך נקיים, שמרגישים את זה. שמרגישים את זה, והוא חווה את זה. כשהוא נמצא עם הבני דודים שלו, וצריך לדבר איתם בדברים פשוטים, והם לא בדיוק, לא יודע מה, הוא צריך לצחוק איתם, הוא מבין שברגע זה, זה פעולה חשובה של להיות איתם, לחיות איתם, לתת להם דוגמה, וזה עכשיו כל התורה כולה. אני לא עכשיו יושב איתם כמה, ובוא יאללה טוב לא נעים לי בני דודים, בוא נסיים כדי שאני אוכל לרוץ אחר כך להספיק את הדפים שלי שזה באמת האמת וזה סתם. לא, לא, זה לא סתם, אין שום דבר סתם. הולך לטייל, עכשיו זה, כן, זה חלק מהבניין, זה חלק מהעולם, חלק מהתיקון. כל דבר חיובי שאני עושה, אני הרגשתי בשבת שהייתי וניסיתי לחוש את השבת שהייתי איתכם, לחוש את הדמות הזאת, וכשהוא כתב את זה, להיות בגדלות, לאהוב את החיים, לאהוב את החיים, כי כל רגע בחיים שאתה נמצא בו בגדלות, הוא הרגיש, אתה בונה עולם גדול, אתה מחובר אל הנצח. יש ביטוי כזה של הרב קוק, שהוא כל כך מתאים לו לירון, ביטוי כזה, האנשים הגדולים באים גם למבוקשים היותר קטנים, לדברים הכי קטנים, בדרכים של גדלות. וזה בכל דרכיך דאהו. בכל דרכיך דאהו. אתה מחובר אליו, דעת זה חיבור. בכל דבר שאתה עושה, אתה עכשיו לומד משהו, עבורך עכשיו זה כל התורה כולה. אין לפני, אין אחרי, אתה עכשיו מחובר. אתה עושה מעשה גדול, אתה מחובר לקדוש ברוך הוא. אתה מחובר לאור אין סוף.
אתה לא צריך להספיק הכל בשביל להתחבר בסוף. עכשיו אתה מחובר. אני הרגשתי שזאת הייתה האישיות. שאני שומע התמדה בבית מדרש, ואני שומע את הבני דוד שלו מספרות על הצחוקים, ואני שומע את הדברים האלה, רגע, זה אותו בן אדם? זה לא יכול להיות אותו בן אדם. איך זה יכול להיות? עד שקראתי את זה, להיות. עד שקראתי את מה שהוא כתב כאן, להיות גדולים באהבת החיים. עוד נקודה שאני הרגשתי, כאשר אתה רוצה לחיות ככה, אתה צריך להבין שיש לך ערך. הרבה פעמים אנשים אומרים, טוב, מה אני בעל בית. אני רב לא הצלחתי בישיבה, לא נהייתי רב. אני עובר את החיים. מה אני? לא. אני מיוחד. אף אחד בעולם לא יעשה את העבודה שאני עושה. וכדי לבנות את אותו עולם עליון, צריך את כולם. העבודה שאני עושה היא לא העבודה שלך, ולא העבודה שלך, ולא העבודה שלך, וכל אחד שונה מהשני, והעולם העליון הוא מאוד מגוון, והוא זקוק לכולנו, ואנחנו צריכים לדאוג שכל יהודי יממש את הייעוד המיוחד שלו, לפי היכולות שלו, לפי מצבי חייו. והעניין הזה, כן, הגמרא המפורסמת בברכות שאומרת, מרגלה ופומיו דרבנן דיבנה. חכמי יבנה, כך זה הייתה שגרת לשונם. אני בריאה וחברי בריאה. אני מלאכתי בעיר והוא מלאכתו בשדה. רוב הפרשנים מסבירים מלאכתי בעיר, הכוונה אני תלמיד חכם. והוא בשדה, הוא חקלאי, אדם פשוט. אני משכים למלאכתי והוא משכים למלאכתו. כשם שהוא אינו מתגדר במלאכתי, הוא לא טוען שהוא רב. כך אני אינני מתגדר במלאכתו. ושמא תאמר אני מרבה והוא ממעיט. שנינו אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. כוון את הלב לשמיים, כוונה להבין, שמיים זה העולם העליון. להבין שאני בעבודתי, בעשייתי, ביום יום המיוחד שלי, אני בונה מערכת שם. ואני חושב ככה מרגיש שמה ששמעתי קצת, שלירון נתן מקום לכל אדם שהוא פגש. גם אם זה אדם כזה, הוא נתן לו את התחושה שהוא מיוחד. זה היה לחיילים שלו, שהוא לא מוותר על אף חייל שצריך להיות, ומי שיודע, חיילים זה לא דבר פשוט. יש סוגים שונים של חיילים, מוטיבציות שונות, והכי קל זה לרוץ קדימה, ומי שלא עובד בנטל, שילך. לא, אני רוצה, הוא חלק ואתם יודעים מה זה עושה לחייל שעבר את המסלול? איזה ערך זה נותן לו? מה זה יעשה לו אחר כך כשהוא ישתחרר? איזה כוחות זה ייתן לו אחר כך להמשיך להילחם על הגילוי שלו, על הייעוד שלו? מי יודע מה בנית לו? יכולת לוותר, מה? יש לו מספיק סדק, גבר, לא צריך אותו. והנקודה הזאת היא מאוד מאוד חשובה לקחת לנו. כלומר, ברגע שאני יודע שיש ערך לקחת את מה שאנחנו עוסקים ביום יום, זה יכול להיות עבודה פשוטה, סזיפית, ולהפוך אותה לייעוד. אני מכיר אנשים שחיים ככה. זה יכול להיות נהג אוטובוס, שברגע שהוא החליט, השם נתן לי את האהבה להגה. אני אוהב הגה. מה לעשות? אני אוהב את זה. נהנה מכל רגע. והוא אמר לי, דיברנו, ואז אמרתי לו, למה שהוא נתן לך את האהבה להגה ולי לא? אני ממש לא. מה אתה עושה עם זה? הוא אומר לי, אני בסדר, אני מביא אנשים בזמן, אני לא גונב אותם, זה היה לפני הרבה שנים, להגיב עדיין. אמרתי לו, לא, יש לך ייעוד. ברגע שהוא שמע את הדבר הזה, הוא לקח את זה. הוא עושה פלאים האיש הזה. לאנשים שנוסעים איתו, איש מדהים. אי אפשר, הוא היה במעלה אדומים. וראיתי אנשים שלקחו את המלאכות הכי פשוטות.
וברגע שהם הפכו אותם לייעוד, אתם יודעים מה קורה לאנשים האלה? פתאום הם מתחילים לקבל תורה שמתאימה לעבודה שלהם. הם פתאום מתחילים לדבר, אנשים שלא למדו מעולם. והם כל הזמן שמחים, כל הזמן שמחים. אז למה? אם אני, זה האופי שלי, זה המקום שלי, זה המקום שאני שמח בו, זה המקום שאני יכול לעבוד ולתרום בו, זה חלקי בעולם העליון, שם אני בונה, כך אני מחובר אל הנצח. והרגשתי שזה ממש מאפיין את לירון, היה מסקרן אותי לראות מה הוא עושה אחרי הצבא. כאילו, כל הזמן אני חשבתי, כשקראתי את הדברים והייתי איתכם בשבת, ניסיתי לדמיין אותו כאיש חינוך, כמוביל. ואז הנקודה הזאת של להיות במה שאתה עושה, ולקחת אותו כאתגר, כאידיאל, כייעוד, ובכלל בכל הפרטים הקטנים, בבית, כשאני עם אשתי, כשאני עם הילדים, כשאני עם הנכדים, כשאני הולך למכולת, כשאני עולה, להיות שם. להיות. כאילו אין שום דבר אחר, רק אני עכשיו והמוכר. איך אני מדבר איתו. לא באתי עכשיו כדי לקנות ולרוץ. יש לי את כל הזמן שבעולם כאילו. פתאום אני מדבר איתו, פתאום הוא נפתח. קוראים דברים. וזה מה שהוא כתב לנו, להיות ולתת לכל אחד את המקום שלו. עוד דבר שלירון הדגיש בסוף הדברים שלו, זה תמיד להוסיף טוב בעולם. לשמח אנשים, לראות את החלש ולעזור לו, לחייך לאנשים, לזרוק מילה טובה. להיות טוב זאת השאיפה. טוב לכל. להיות טוב. יש בתפיסה כזאת, תפיסה בעיקר של הרב אשלג, שההבדל בין הבורא לבינינו, שהבורא נותן ואנחנו מקבלים, נכון? הבורא אין לו ממי לקבל, נכון? הוא בורא עולם, ממי הוא יקבל? ומה ההבדל בין בורא לנברא? שנברא מקבל ובורא נותן, נכון? אנחנו מקבלים והוא נותן. ככל שאנחנו נשאר מקבלים והוא יהיה נותן, זה נשמע מצוין. אנחנו מקבלים והוא נותן, מאפשרים לו לתת, אבל אנחנו לא איתו. אנחנו לא איתו. אנחנו בשני מהלכים שונים לחלוטין. הוא נותן ואנחנו מקבלים. מה אנחנו צריכים לשאוף? אנחנו לא יכולים להתנתק מהקבלה. אני לא יכול להגיד, לא רוצה לקבל אוויר. אני לא אנשום. לא רוצה לקבל אוכל, לא רוצה לקבל משכורת, לא רוצה לקבל, אין דבר כזה. כנברא אני חייב לקבל, אבל יש לי בחירה. האם אני לוקח את הרצון לקבל שלי וממנף אותו מרצון לקבל לעצמי לרצון לקבל על מנת לתת, אני דבק בו. וכך אומרת הגמרא בסוטה, מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנון אף אתה חנון, מהו מבקר חולים אף אתה מבקר חולים, קדוש ברוך הוא. תמיד למדתי את הגמרא הזאת, אני דומה לבורא עולם. נחמד להיות דומה לבורא עולם, נכון? אני עושה חסד, אני דומה לו. הגמרא לא אומרת דומה, הגמרא אומרת דבק. אתם יודעים מה פירוש דבק? כשאתה מחליט שאתה רוצה לקבל על מנת לתת, אתה דבק. דבק, אתה מקבל כוחות. כוחות. אתה דבק. כשאתה תרצה לעשות טוב לאנשים, אור השם יאיר דרכך. אתה תעשה דברים שאתה לא מאמין שאתה מסוגל לעשות. התנאי הוא לתת בנתינה נקייה. נקייה. לא בשביל הרושם, לא בשביל התמורה. נתינה נקייה. נקייה. כשיש לך נתינה נקייה, אזי אתה דבק. אתה דבק ואתה יכול לעשות דברים ענקיים בעולם. ענקיים. וכשלירון כותב לעשות טוב, זאת המגמה של כל הבריאה כולה. לעשות טוב, זו מה מגמת הבריאה? להיות דבק בו. ואני אומר לכם, נתקלתי באנשים, בילדים, שהם כל כך נקיים בטוב שלהם, שהם עשו דברים
אני לא האמנתי למראה עיניי. ואני אספר סיפורון אחד, ואני חושב שאנחנו לא יודעים הרבה על הטוב של לירון, כי הוא עושה את זה בסתר. נכון? צודק? הוא לא מספר טיפלתי בהוא, הלכתי לחייל הזה שלי, אף אחד לא צריך לדעת. אלה אנשים אמיתיים. הם מתגלים לפעמים, פתאום הם מבליחים ככה. פגשתי אחד כזה כשסעדתי קצין שנפצע מאוד מאוד קשה, לא עכשיו, לפני 10 שנים, אני חושב, זה כבר מפקד הצוות של הבן שלי, שאיבד 2 רגליים, ונכנס איזה יהודי כזה גבוה, 2 שקיות, ואומר עם פתק, והוא שואל, פה שוכב איתי, קוראים לו הקצין איתי ירנליב, איתי ירנליב, הוא לא ידע לקרוא, קוראים לו, כן, כן, כן. התחילו לצחוק עליו, החבר'ה, הוא אומר, הגעתי, אמרו לו, הגעת, הוא נראה לא טוב. ואז הוא אומר להם, טקס, הם אומרים לו, מה טקס? מה טקס? הוא לא סופר אותם. מוציא, בא עם השקיות שלו, הוא גבוה מאוד, מוציא מהשקיות שלו דגל ישראל, שם דגל, על הדגל כתוב, מצדיע לך אחי, נעמד מול שם אותו עליו. עגלה ליד הפצוע, נעמד מולו ואומר לו, אחי גיבור ישראל, באתי במיוחד מירושלים, באתי להצדיע לך, אחי הגיבור, שם את הדגל, מצדיע לו, נכנס להצדעה מצ'וקמקת כזאת. כולם מסתכלים, מה הדבר הזה? ואז הוא אומר, תפילה. הם רובם בלי כיפות, היה לנו כיפות, אין בעיה, שימו יד. אף פעם לא ראיתי מישהו שמתפלל ככה. מסתכל, מתחיל, משברך רבתי עליו וצר כמו שער יוסף ודוד יברן רפא את איך כל אחד כל שלך, ואז הוא מסתכל ואומר, אלוהים, לא מקובל עליי כל הצינורות שיוצאות לו מהבטן, אתה חושב שהוא נפצע בסקי, הוא נפצע בשבילך, הוא רוצה לחזור לשרת אותך, צ'יק צ'ק, אין לנו זמן, שמעת? אתה מסדר אותו ואנחנו חייבים לעוף מכאן. מדבר עם בורא עולם. ואז שהוא אמר ואמרו אמן, כולם היו באטרף. אמן! רואים אותו, נכנס לצקית שלו, מוציא ברזיק מפתחות ענק, תולה את זה על המיטה, ככה, עם תפילת הדרך כתוב עליו. והוא אומר, אח שלי, אתה עומד לצאת מפה בקרוב, אל תשכח להגיד תפילת הדרך, אני אחזור אליך. חוזר אליך כשאתה ב2 בלילה, חיילים לא לידך, אתה לא צריך לעשות רושם שאתה הכי חזק בעולם. ומי שמכיר כאבי קטיעה זה כאבי פנטום, לא משנה עכשיו, זה משהו שאתה מטפס על הקירות. ואיך שהיהודי הזה נוגע בך, אין לך כאבים. אין לך כאבים. הוא מלטף אותך, אין לך כאבים. הוא אומר לך את הדברים הכי מדהימים שיש בעולם. אתה מבקש ממנו, רק אל תעזוב אותי. אתם יודעים מי זה היהודי הזה עד לפני כמה שנים? 7 שנים. הוא היה מנקה רחובות בשוק מחנה יהודה בירושלים. התחכיתי אחריו. בחור גאון, גבוה כזה, הולך עם הגרלה, עיריית ירושלים, ובכיתה ג' הוא היה גאון, הוא קפץ כיתות, הגיע לכיתה א', כבר ידע לקרוא, לכתוב, בלה אנציקלופדיות, הקפיצו אותו ישר לג', אבל בגיל 9 העיף אותו אוטובוס בתאונת דרכים קשה, הוא נפגע בראש, פגיעת ראש מאוד קשה, והוא איבד את הכל והתחיל את כל החיים מחדש, ללמוד ללכת, לדבר, הכל, והוא אמר לי, מה שהגעתי זה להיות מנקה רחובות. וכשהוא שכב, כשאח שלו היה צנחן ונתקר ברובע, הם היו תושבי הרובע, הוא נתקר ברובע, והוא ישב ליד אח שלו, ומכירים יש פה מבוגרים מכירים את שמחה אולצברג? שמחה אולצברג היה אבי הפצועים, והיתרים שמחה הגיע לבקר את אח שלו, לבחור הזה קוראים מלכיאל, לבקר את אח שלו, ושמחה רוקד עם בקבוק וודקה, מכירים את שמחה? מי שהכיר את שמחה היה לו בקבוק שתייה חריפה כזאת שלא רואים, פה יש רופאים, יש אחיות, לא, מתחילים להוציא, כל הפצועים שותים, ואז כששמחה יוצא, מי שלח את שמחה? רב אריה לוין. דרך אגב, רב אריה כתב בצוואה שלו לקבור את שמחה לידו. והילתרו שם בסנהדריה, מי שהיה בקבר של שמחה, הילתרו שם להכניס את שמחה כשהוא צופה על רב אריה ורב רפואל, שני האנשים הענקיים האלה. ואיך שהוא יוצא, הוא רואה את מלכיאל יושב שם. אמרנו שלכל אדם יש ייעוד. אני ברור לי שכשמלכיאל, הוא אמר לי גם, כשאני הולך עם המטאטא והעגלה, הוא אדם נקי כזה, הוא תמים, הוא נראה לא טוב. הוא נראה כאילו הוא מדבר איתך, הוא נקי. אין לו רושם. פגוע. נקי. ואז הוא אומר לי, אתה חושב שאני לא יודע שכשמסתכלים עליי אומרים, אני לא אהיה מנקה רחובות? ואז שמחה אומר לו, מי אתה? אומר לו, אני אח שלו, ואני שומר עליו. ואז שמחה אמר לו משפט אחד, נכון, אני מומחה לפצועים? אמר לו, כן, אתה אבי הפצועים, היתומים, האלמנות. אמר לו, אני רואה עליך שגם אתה יכול. משפט אחד, והלך. 3 חודשים אחר כך שמחה נפטר מדום לב, ובאמצע הזכרה, מתאים לו,
מי שיישא אותו זה יתומים ואלמנות. ומלכיאל עלה בסוף השירה לקבר שלו ואמר, אתה היית אבא של הפצועים, אני אבא לא יכול להיות, אני אהיה אח שלהם. מאז הוא בכסף שהוא מקבל נוסע, הוא התחתן לפני איזה 7 שנים, הייתם סביבו, הוא הראה לי תמונות מהחתונה, כל הרוקדים כולם נכים, עגלות, כיסאות, והם רקדו עם שלט ענק. המעט שאנחנו יכולים להחזיר לך. הקצין הזה השתקם, אחרי שנה יצא מבית החולים, הוא היה אלוף ישראל בטניס לנכים, במשחק כדורסל, התחיל ללמוד רפואה, עזב את הרפואה וחזר להיות קצין מודיעין בעזה. היום הוא גם משרת בנושא מודיעין מאוד מאוד מיוחד, איש מאוד מיוחד, מלא חיות, מלא עוצמות, רק מתפלל שיתחתן. וכשהוא עשה מסיבה בסוף השנה הזאת, בתל אביב, הוא מסתכל מי לא הגיע, מלכיאל. הוא שואל, אומרים אליו טלפון, אומר למלכיאל, אתה נכנס למונית ספיישל, זה הכתובת תל אביב, אתה חייב, אני עוזב את המסיבה אם אתה לא בא. היינו שם, הקצין ישב כאן, הדלת הייתה שם, במסיבה הזאת היו קצינים, היה חברים, היה הכל. מלכיאל פותח את הדלת, החליפה הכי יפה שהוא בחר לבוא, זה הווסט של עיריית ירושלים. עיריית ירושלים כתוב, הוא נעמד בדלת ככה, כשהקצין הזה ראה אותו, הוא ביקש שקט מכולם ואמר, אתם רואים את האיש שעומד שם בדלת? כשכולם אמרו לי, אתה תקום, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, אני לא האמנתי להם. אתה חושב שאתה הראשון שנפצעת? 2 רגליים? לא. לא האמנתי להם. כשהוא הצדיע לי, הוא סדק אותי. כשהוא נגע בי, אני ידעתי שאני אעשה את זה. כשהוא דיבר אליי, הוא הרים אותי, והגיע הזמן שאני אצדיע לו. ואז הוא נעמד על 2 הפרוטזות ואמר לו, אחי גיבור ישראל, בשם כל הנכים שאתה מטפל בהם, אני רוצה להצדיע לך, אחי הגיבור, ונכנס להצדעה של קצין, ואמר משפט מצמרר. היה שווה לעבור שנה של איסורי גיהנום. ואני לא יודע עוד מה אני הולך לעבור, אם זכיתי להכיר את האיש שעומד שם בדלת. תקראו את הבן אדם הזה, הלכתי איתו לבקר, קרליבך לימד אותי כשהייתי ילד, הייתי איתו, נער, אתה רואה צדיק? תשמש אותו. ככה הוא לימד אותנו. תשמש אותו. ולא את הצדיקים עם החליפות והכובעים, את הצדיקים האלה, המיוחדים. הלכתי איתו לבקר פצועים בבית חולים הדסה עין כרם, איך שנכנס, העובדת סוציאלית שם לוקחת אותי הצידה, אומרת, תגיד, מה הכוחות של ה-A שלו? איך הוא יודע להגיד לכל אחד את מה שהוא צריך? אמרתי, יש עוד דבר אחד, גם את יכולה. הוא נקי, הוא עושה חסד באמת. אין לו שום תמורה. הוא דבק בבורא עולם, כשמלכיאל נוגע, אור השם נוגע. הוא נקי. נקי. וכל דבר הוא מחפש כייעוד. אני מביא אותו כדוגמה, אבל כל אחד מאיתנו יכול לעשות. זאת האמת, זה מה שלירון כותב. להיות טוב. הוא לא מזמן, עוד דקה אחת איתו, פיתרו אותו מעיריית ירושלים, לא עזר, עשינו מלחמת עולם שישאירו אותו. והוא בלי פרנסה. אז 2 חברים שלי, תלמידים שלומדים איתי, עולם פנימי, שהם פצועי הקרב הקשה בחברון, מכירים את הקרב הסמטה, פצעו שם מאוד קשה. שניהם הם מגיעים, עושים קנייה באושר עד. זה סופרים כאלה, נכון? ואז הם הולכים ובעגלה, והם רואים את מלכיאל, הוא הקופאי. עכשיו, השם, אחרי שהוא נפצע, אז הכל הלך לו, אבל השם נתן לו זיכרון פונומינלי. הוא זוכר את כל הפצועים, כמו כרטסות. הוא מרים אליהם טלפונים בחתונות, ביום הולדת. איך שמרים את הראש, הוא אומר, משה פרג', נפצעת בתאריך 25/5 בסמטה, ברוך דסטה, אתה נפצעת יחד איתו, מה אתם עושים? ואז הוא מסיים את החשבון שלהם, אומר, הוא כהן. אומר, אתם זוכרים שאני כהן? אומרים לו, כן. אתה רוצה ברכת כהנים בחינם? אמרו לו, כן. אתם רואים את הסצנה, הוא יושב בבסטה, בזה, ומברך אותם בברכה, השם ישמרך. הם יצאו החוצה והם הסתכלו. כל מי שהגיע בתור שלו, איש, אישה, דתי, חילוני, חרדי, שעבר, הוא אומר לו, אח שלי, אני כהן, אתה רוצה ברכת כהנים בחינם? ואתה רואה את התור שלו גדל. גדל. והם סיפרו לי על סצנה מאוד מרגשת. הגיע מישהו עם חליפה מאוד מהודרת, אדם מאוד מבוגר, עם עגלה מלאה, והוא פורק אותה, פורק. ובסוף מלכיאל אומר לו, אתה רוצה ברכת כהנים? אח שלי, בלי כיפה.
אומר לו, מאז שאלוהים לקח לי, כשהייתי ילד, את כל המשפחה בשואה, אני לא רוצה יותר ברכות ממנו. אני לא מחובר אליו יותר. מלכיאל נעמד, הם סיפרו לי, הוא גבוה מאוד, גחן עליו, חיבק אותו, ואמר לו, אח שלי, אני לא יודע, יש אלוהים, אין אלוהים, אני כל כך אוהב אותך. אני רוצה לברך אותך, תקבל ממני. אתה מוכן? הוא אמר לו כן. את האיש הזה הוא כבר ברך עם שני ידיים על הראש, והאיש הזה בכה וענה אמן. והסוד של מלכיאל הוא נקי, נתינה נקייה. לכן כשלירון כתב על נתינה, הביטויים שלו היו, צריך לזכור, תמיד להוסיף טוב בעולם, לשמח אנשים, לראות את החלש ולעזור לו, לחייך לאנשים, לזרוק מילה, להיות טוב. זה מיד, איך שהוא כתב את זה, עלה לי הדמות הזאת של מלכיאל, ככה, וכל המהלך הזה של שאתה טוב, אתה דבק בשם. אז אם אני מסכם מה שרציתי זה, קודם כל לדעת שיש לנו ייעוד לכל יהודי ויהודי, וכל דבר שאנחנו עושים פה בעולם, אנחנו בונים משהו בעולם המקביל. אז בוא נהיה שם. אנחנו כבר דבקים בקדוש ברוך הוא. אנחנו כבר דבקים באורו. לא צריך להגיע בסוף כולי ואולי עכשיו אני דבק בו. אז להיות עם הילדים שלנו. אני אוכל, לא לקרוא עיתונים, לא לבזבז. אני עכשיו אוכל, להיות. עכשיו, מה זה אכילה? אני נמצא עם אשתי, להיות איתה. נמצא בעבודה, להיות עם האנשים, להיות איתם. זה חיים מלאים. אני בונה. ודבר שני, לראות איך אני בייעוד שלי מוסיף טוב. בעבודה שלי, בחיים שלי, בכוחות שלי, ביכולות שלי. ואז אני דבק. אותו דבר בבורא עולם. אני אסיים עם זה, רק חיים כאלה מביאים לניחום. כמו שאמרתי לכם בשבת, אין גזירה על המת שישתכח מן הלב שקוברים ילד. כן, יכול להיות שאני יעקב סותר את זה, כן? כי אומרים שיעקב לא יתנחם על יוסף, כי יוסף לא מת. נכון? אבל דסקסתי את זה עם ידידי ורעי מנעוריי, הרב ראם, כשמשפחות שכולות ששנינו קרובים אליהם, ואמרתי ראם, זה לא עומד במבחן המציאות, נו. זה לא עומד במבחן המציאות, לא יעזור לשום דבר. אמר לי נכון. אין על זה, גם רב דוד פוקס אמר לי, רבנו מורן, אין על זה גזירה, אין גזירה למת שישתכח מן הלב. אבל אנחנו לוקחים את הכוחות האלה שלו, ואנחנו יכולים לשקוע בחור הענק הזה שאי אפשר לסתום אותו, ואנחנו יכולים למנף אותו, לקחת אותו. מה שהוא כתב לכם זה אמרה, זה לפעמים זה כואב, אבל זה מחזק מאוד. זה מה שהוא חשב עליכם, שם הוא נבנה בבית שלכם, זה מה שהוא רצה, וכשאתם חיים את הדבר הזה, חיים ככה, הוא פשוט חי איתכם ומוסיף לכם. הרב קוק כותב, סיים עם זה, הווייתנו הזמנית כאן בעולם הזה, היא ניצוץ אחד מההוויה הנצחית. היא חלק מהעולם הנצחי שכל הזמן מלווה אותנו. זה לא עולם הבא אחרי 120 שנה, זה עולם הבא עכשיו שנמצא איתנו. ואי אפשר להוציא אל הפועל את אוצר הטוב הגנוז בתוכן של חיי הזמן עכשיו. אם אני רוצה להוציא לפועל את כל העשייה שלי בעולם הזה, רק על פי גודל התאמתו לחיי הנצחים. כלומר, אם אני מאמין שכל פעולה שאני עושה כאן, ואני לומד על זה, ואפשר ללמוד את זה, הגיע הזמן שהתורה הזאת תיפתח, ותלמדו כולם, נשים, גברים, יכולים ללמוד, מה זה ההוויה הנצחית הזאת, מה זה העולם הזה שמלווה אותנו, איך אנחנו פועלים בו, זה, אז אתה מוציא לפועל פה בעולם הזה כוחות אדירים.
הנצח הוא היסוד האיתן לכל החיים הפרטיים, המערכת הזאת שתיארתי. השאיפה אל הדר הנצח מנצחת את המוות ומוחה דמעה מעל כל פנים. מוחה דמעה מעל כל פנים. כלומר, היא מנצחת את המוות, כוונה מנצחת את השקיעה במוות. ומוחה דמעה, כוונה כשאני בוכה אני לא קם. מוחה דמעה מעל כל פנים לקום לחיים גדולים. ניקח את הדברים האלה לליבנו, נחיה את חיינו יותר בעומק, נהיה בהם, ובכך אור נשמתו של לירון תלווה אותנו כל הזמן. כי הצדיקים האלה, אמרתי לכם, יש פסקה בספר עץ חיים, פסקה מזעזעת, שרבי חיים ויטל כותב בשם הארי, שזה צריכים לדעת, שמי שמת על קידוש השם, רבי עקיבא וחבריו וחיילינו, כל מי שמת על קידוש השם, הוא פועל שתי פעולות בעולם, הוא אומר. וזה פועל 24/7. אדם רגיל שנפטר, אחרי השנה הוא פועל רק ביום היורצייט שלו. בסדר? ככה זה עובד. הוא לא, אבל הרוגי מלכות כל הזמן. הם פועלים שתי פעולות. פעולה אחת, כשהנשמה שלהם עולה, היא פותחת לכולנו אפשרות להתחבר לבורא עולם בצורה גדולה שלא הייתה עד היום. 2, הגוף שלהם, זה מפליא שקוברים אותו, הגוף שלהם מאיר לכל מי שנמצא בתחתיות ארץ. לכל אלה הנפולים, אלה שבכיכרות, אלה שזרוקים, ונוטעת בהם, הגוף שלהם, נוטע בהם את הרצונות החיוביים שהיו לו. לקום. כלומר, אנחנו לא יודעים, פתאום מישהו מהכיכר שם, איך זה נקרא? כיכר ציון, אני לא יודע, כבר זה שם אחר אולי. פתאום הוא מתעורר. אני רוצה לשקר את החיים שלי, לא רוצה להישאר כאן. זה מהם. ומלכות שואל, רגע, איך גוף מאיר? הוא אומר פשוט. הוא אומר, הגוף שלהם הוא לא גוף רגיל. כשהם עושים את הצעה הקדוש שם, הגוף שלהם מאיר. ולכן הוא אומר, צדיקים, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, כי בעולם העליון הם נמצאים במקום מאוד גבוה, והגוף שלהם נמצא בביובים הכי גדולים ומאיר, שאף אחד לא מוכן להיכנס לשם. שאף אחד לא מוכן לקחת סיכונים לרדת לשם. כי זה מסריח, כי זה נורא, הם שם. איזה דברים אלה. והתכונות האלה של לירון, אם הם יחלחלו, כל מיני אנשים, וואו, איזה תקומה תהיה. דברים גדולים קורים כבר בזכותם של אותם חיילים. שנזכה בעזרת השם, שעם ישראל, הם ייתנו כוח גדול לעם ישראל, למשפחה, לעם ישראל, ונזכה לנצח במלחמה, נזכה להיות באחדות גדולה ולקומה חדשה, קומה חדשה במדינה.